אני אני הג'אנגלר. לא, אני באלה, מחלתי שאתם באים בית הקל. בסבבה, הגנקים בבוט אתם יכולים להמשיך אחלה. מה, אתה מצחיק? וואי, אין לי כוח אליך. מה אין לי כוח אליך? למה הייתם שם ולא באתם לעזור לי? תפסו אותנו, מה זה, שאתה להם פשוט? מה זה תפסו אותנו? למה שתלמדו פה? סבבה. יובה. זה משפחה יותר גרוע משל הקאמיל. או מה זה, רק זה חסר לי, לבל אחד, באמת. עזוב אותי בשקט, אה, לא. תהרוג אותו, תהרוג אותו. יסי.